שימו לב שכשאחד מדבר בשקט, השני יענה לו בשקט. אם אחד צועק, אז הוא מנצח את כולם, נכון? אוקיי, אנחנו בנושא של זחילה. יש כאן שלוש כפות טורבינה של מנוע סילון. האחת נוצרה על ידי יציקה רגילה. פשוט יצקו את הצורה הזאת של הכף. יש כף טורבינה אחרת מאותו חומר בדיוק, שיש לה גרעינים מאורכים, כל אחד מאלה הוא גרעין, גרעינים ענקיים מאורכים, זאת אומרת שגבולות הגרעינים מכוונים כאן ולא בכיוון המאמץ המקסימלי שהוא יכול להיות בכל מיני כיוונים אחרים, תלוי מה הכוחות שמופעלים על הכף הזאת. הכף הזאת מושתלת בתוך זר בחלק הזה, כמו שן של בן אדם, מושתלת כאן, וזה האזור שנפעל לגזים ורואה את מאמצי המאמצים הצנטרופוגליים שמותחים אותו. וכאן יש כף טורבינה שעשויה מגביש יחיד. עכשיו, איך מייצרים גבישים מאורכים כאלה? יוצקים תוך כדי וממצקים את החלק באופן הדרגתי. זאת אומרת, החלק מתמצק לאט לאט באופן הדרגתי, ואז הגרעינים צומחים בצורה חד-כיוונית. זה נקרא התמצקות חד-כיוונית. Unidirectional solidification. זו טכנולוגיה שקיימת, גם במעבדות וגם במפעלים, והכף האחרונה היא כף טורבינה שבנויה גביש יחיד. זאת אומרת, אין גבולות גרעינים בכלל. ואם תראו, שלושתן עבדו בתנאים דומים, והבלאי גדול כאן, פחות כאן ועוד פחות כאן, הכף הזאת נראית חדשה ומבריקה, לא קרה לה פחות או יותר שום דבר, ובוודאי שלא נזק של זחילה. עכשיו, אז למה לא לייצר את כל הכפות הטורבינה מגבישים יחידים? שאלה של מחיר, זה פשוט יקר מאוד לעשות את זה. וכן, במטוסים אזרחיים זה נעשה בצורה כזאת, וכל כף כזאת יקרה מאוד, עולה הרבה כסף. וכמובן שאתם משלמים את זה כשאתם טסים לפריז, פירנצה ולאס וגאס. אוקיי, עכשיו... מתוך לימוד תופעת הזחילה פותחה משוואה שנובעת מתצפיות. זה לא תיאורטי, זה נובע מתצפיות. והמשוואה הזאת קושרת את קצב הזחילה הקבועה. אתם זוכרים מהו קצב הזחילה הקבועה, כן? זה הקו הישר הזה בעקומת הזחילה, קצב הזחילה הקבועה, לבין המאמץ המופעל כפונקציה של הטמפרטורה. משוואה שכוללת את כל הנתונים, והקצב הוא פונקציה של... סליחה, זהו המעוות. המעוות הוא, קצב המעוות, סיגמה נקודה. קצב המעוות הוא פונקציה של קבוע כפול המאמץ בחזקת עוד קבוע אחר. כן, יש כאן שני קבועים. כמובן שהמאמץ הוא פונקציה של המעוות, קצב המעוות הוא פונקציה של המאמץ בטמפרטורה מסוימת. K ו-N הם קבועים של החומר. ואם אנחנו מציגים את התוצאה הזאת, לגבי פלדה רכה, על סקאלה לוגריתמית, לוגריתמית, אז זה נראה מין דבר כזה, קווים ישרים, זה בטמפרטורה כזו, בצלזיוס ופרנהייט, ככל שהטמפרטורה יותר גבוהה, אז אנחנו מקבלים גרף יותר נמוך על הסקאלה של זמן ומאמץ. אוקיי. מה קורה שמציגים את הנתונים האלה של היחס בין המאמץ וקסם המעוות, אפשר להציג אותם על סקאלה לוג-לוג של מאמץ וקסם מעוות קבוע? אז שוב, נראה אותו דבר, קווים ישרים, קצב מעוות, קצב המעוות, steady state, grip rate זה הקצב המעוות הקבוע, זה פשוט השיפוע של העקומה. איך הוא משתנה? כפונקציה של המאמץ המופעל, גם כן נתון על ידי קווים ישרים, כפונקציה של טמפרטורות שונות שניתנות כאן. עכשיו, אמרתי לכם שניסיונות זחילה לוקחים הרבה זמן. שנים. הרי בעצם, תחשבו על חלק שעובד. אנחנו מעוניינים שמשך שנים הוא יעבוד ולא יזחל. אז כדי לראות כמה שנים הוא מחזיק, צריך לעשות ניסיון של שנים, ולא עושים ניסיונות כאלה, או כמעט לא עושים ניסיונות כאלה. בעבר שמעתי שמועות שאנשים עשו, אני מעולם לא פגשתי אדם שעשה ניסיונות כאלה. לוקח שנים. אז מה כן עושים? עושים ניסיונות מזרזים, ואתם עושים את זה בטמפרטורה גבוהה יותר מטמפרטורת העבודה,
אבל במעמד זהה לתנאי העבודה. אוקיי? זאת אומרת, מפעילים, המאמץ שיופעל על פי החישובים יהיה 100 קילוגרם למילימטר מרובע, נאמר על החלק, אז בודקים את הזחילה שלו ב-100 קילוגרם למילימטר מרובע, אבל בטמפרטורה יותר גבוהה, כדי שכל העסק הזה יהיה יותר מהר. אוקיי? אלה ניסיונות מזורזים, זה נקרא באנגלית rupture test, ומי שקובע בעצם זהו פרמטר, שנקרא פרמטר לארסון מילר, והפרמטר לארסון מילר נתון על ידי הקבוע הבא, כש-C הוא קבוע, T הוא הזמן לשבר בשעות, ו-T גדול זה הטמפרטורה במעלות קלווין. מעלות קלווין קבוע וזמן לשבר בשעות, לוגריתם של זמן לשבר בשעות. הגודל הזה נקרא פרמטר לארסון מילר, ובגרף הזה הוא מצויר כאן. הסקאלה הזאת היא פרמטר לארסון מילר. כאשר הקבוע C הוא 20. אז זה מה שכתוב כאן. אוקיי? וזו הסקאלה הזאת. מהי הסקאלה? מה קורה למען לציר X? זה פשוט המאמץ המופעל, וזה הקומה הזאת נותנת את יחס מאמץ הזחילה לפרמטר לארסון מילר של ברזל במקרה הזה, ואז אפשר עבור כל מאמץ לראות מהו מקדם לארסון מילר, וממקדם לארסון מילר להוציא את T קטן שהוא הזמן לשבר בשעות. אוקיי? אתם על פי, כשמציירים את הגרף הזה, אפשר להוציא כמה שעות החלק יחזיק מעמד. במקום לבצע ניסוי זחילה, מבצעים אותו מזורז, וזוהי הדרך לעשות אותו בצורה מזורזת. עכשיו, כאן הבאתי לכם כמה חומרים, פעם ראשונה שאנחנו נתקלים בחומרים אמיתיים מהחיים, למרות שהיום יש כמה חומרים יותר מודרניים מאלה, וכאן אני מזכיר כל מיני דברים שלא שמעתם עדיין. למשל, כאן יש, זהו ההרכב של הסגסוגת. פחמן, כרום, ניקל, מולי, מולבדן, קובלט, טונגסטן, קולומביום או ניובים, כן? זה אותו דבר. טיטניום, אלומיניום וברזל, כאשר יש כאן טבלה של כמה סגסוגות, אלה פלדות פריטיות. עוד לא יודעים מה זה פלדות פריטיות? בסדר. הן מכילות. שימו לב לכמות הפחמן, כמות פחמן קטנה מאוד, כמות כרום משתנה, וכמות מולי וכמות ניקל, וגם יש כאן טונגסטן בכמות מסוימת. בעל זה בלנס. כל היתר זה ברזל. כאן יש סגסוגות ברזליות. כאן יש פלדות על חלד, אלה פלדות על חלד אוסטניטיות, אלה הפלדות שאתם רגילים לראות במטבח, כשאתם אוכלים בכלי אוכל סכינים מזלגות, שעשויים מפלדת על חלד, אז כדאי שתקנו פלדות שכתוב עליהן 18-8 או 18-10, כתוב באותיות קטנות מאחור. כשאתם קונים כלים טובים, תשקיעו קצת יותר כסף, זה יספיק לכם לכל החיים, תתנו איזה מתנה לילדים אחר כך, והם יהיו במצב חדש. אם אתם קונים אותם מחומרים טובים, זה שווה להשקיע בעניינים האלה. עצות מהמטבח, בישולים תקבלו בטלוויזיה ממישהו אחר. אוקיי, אז אלה הפלדות אוסטניטיות, אלה הפלדות שאתם רגילים לראות. כל הפלדות האוסטניטיות הן לא מגנטיות. איך אתם יודעים, אם החומר הוא פלדה אוסטניטית, תקרבו מגנט, אם זה לא נדבק, לא נצמד, אז זה פלדה אוסטניטית. אז יש כאן 316, אז זוהי פלדה באיכות טובה מאוד, היא מכילה כאמור גם תוספות של מולי, לא רק כרום ניקל, אלא גם מולי, ותראו איזה אחוזים, כן? 17, 12, הרבה מאוד. ועוד כל מיני סוגים של פלדות על חלק האלה. עכשיו, החומרים האלה הם לא פלדות, אלה סגסגות על בסיס ניקל, ניקל בייזה, אלה החומרים שעמידים טוב מאוד, מתכות, שעמידות טוב מאוד בטמפרטורות גבוהות, אלה משמשות בלבי טורבינה ובמקומות כאלה, בבתי הזיקוק, במקומות שיש טמפרטורות גבוהות ואווירות אכזריות, אז שם משתמשים בחומרים האלה. חומרים על בסיס ניקל. בעברית הם נקראות סגסגות ניקל אליות, ניקל בייס אלויז או סופר אלויז. אם תשמעו את הביטוי סופר אלויז, מדובר בחומרים האלה, וגם חומרים על בסיס קובלט סופר, כי הם מחזיקים מצוין בטמפרטורות גבוהות. וכאן יש, אתם לא צריכים לזכור שום דבר מזה, רק להתרשם מהשמות. אסטרולוי, אינקונל,
אינקונל 718, רנה 41, מר M200, מר זה מרטנזית, TRW 1900, TRW זה שם של חברה שקראה על שמה את הסקטורית, UDMH 700, IN100, TD, ניקל וכן הלאה. אוקיי, ובסוף יש לכם סקסגות על בסיס קובלט, כל אלה סקסגות שמיועדות להחזיק טמפרטורות גבוהות, עמידות בזחילה, לשימושים שונים בתעופה, בכימיה, במקומות שיש טמפרטורות גבוהות. חומרים אלה יקרים יותר מחומרים רגילים, חלק מהמתכות שהן תוספות הם חומרים אסטרטגיים, כל מדינה משתדלת שיהיה למלאי של החומרים האלה לשעת צרה, וזה זה סוג החומרים שמשתמשים בהם. הדבר האחרון שנדבר עליו בנושא של זחילה הוא הרפיית מאמצים. ואני רוצה להסביר קודם במה הדברים אמורים. נתחיל מדוגמאות מהחיים. יש לכם אוסף מכתבים, למשל, האקס כתב ואתם שומרים על זה, או משהו כזה, עוד לפני היות האימיילים, ומחברים אותם בגומיה. שמים בארון, מוצאים אחרי שנתיים, הגומיה רפויה. קודם הרזיקה צמוד את המכתבים, אחרי שנתיים, רפוי. דוגמה שנייה. לוקחים שתי פלטות, מחברים אותם על ידי בורג. עושים חור פה, חור פה, ומכניסים ביניהם בורג, סוגרים חזק, הפלטות צמודות היטב. מה זאת אומרת שהן צמודות היטב? מה פתאום הן צמודות היטב? מכיוון שאנחנו יצרנו בבורג מעוות אלסטי. כשאנחנו סגרנו את הבורג חזק, אנחנו מתחנו אותו, נכון? אתם רואים נגד לכם, הבורג מתוח, הוא מדביק את שתי הפלטות ביחד, יוצר מאמץ לחיצה על הצדדים של הפלטות, מדביק אותם ביחד. מאמץ הלחיצה הזה מפוצה על ידי מאמץ מתיחה בבורג. זהו מאמץ אלסטי. והבורג מחוזק בדרגה מסוימת. איך אתם יודעים מחוזק בדרגה מסוימת? כשסגרתם את האום, סגרתם אותו במומנט מסוים. יש, אני לא יודע אם אתם חלק מכם אולי מכיר, מפתח מומנטים. אתה מסובב, יוצר מומנט מסוים. קילוגרם למטר, אוקיי? מטר, זה 60 סנטימטר. קילוגרם למטר, זה המומנט שסגרתם. עוברות שנתיים, ניגשים לחלק, ואתם יכולים להדק את האום. אתם שוב מפעילים קילוגרם למטר, והוא מתהדק חצי סיבוב. מה קרה? מה קרה? הבורג נמתח. בהתחלה, הוא לא נמתח בהתחלה, בהתחלה היה בו מעוות אלסטי. המעוות שהחזיק את שני החלקים האלה הוא מעוות אלסטי. הבורג היה קפיץ. מעוות אלסטי זה קפיץ, נכון? הוא הדביק אותם ביחד. במשך הזמן, חלק מהמעוות האלסטי הפך למעוות פלסטי. כמה מיקרונים מהמעוות האלסטי הפכו למעוות פלסטי. איך הם הפכו? נקעים נעו בחומר. לאט לאט. זה השתחרר וזה השתחרר. היו חילופי טמפרטורות. פתאום עוד נקעים השתחררו, נקעים משתחררים וזורמים אל גבולות הגרעינים. זה מעוות פלסטי כבר. החומר, הבורג יתארך. אם תוציאו עכשיו את הבורג ותמדדו את אורכו, תראו שהוא יתארך. כשהבורג יתארך, המאמץ האלסטי בו הורפה, זוהי הרפיית המאמץ. הרפיית מאמצים, תמיד מדובר במאמצים אלסטיים, נכון? כשהבורג הוא קפיץ. הבורג נהיה רפוי יותר, הוא יתארך, חלק מהמאמץ האלסטי, סליחה, חלק מהמעוות האלסטי, או העיבור האלסטי, הפך לעיבור פלסטי. אוקיי? זאת היא הרפיית מאמצים. זהו המנגנון, זה התהליך. עכשיו בואו נראה איך זה נראה על הלוח. הרפיית מאמצים היא ירידת המאמץ במעוות קבוע. המעוות היה קבוע, המאמץ קטן, המאמץ האלסטי קטן. תוך כדי תהליך הרפיית המאמצים יורד המאמץ על ידי העברת, יורד המאמץ על ידי העברת מעוות אלסטי למעוות פלסטי. צריך להגיד עיבור, תקנים אותי, במשך השנים אני אתרגב, או שאני הולך לרצות עוד הרבה שנים. אוקיי. עכשיו, אז מה יש לנו? יש לנו מעוות כללי קבוע. הבורג בהתחלה התארך בכך וכך מיקרונים שסגרנו במומנט של קילוגרם למטר, קילוגרם מטר אחד, סגרנו את הבורג. סגרנו את האום, הבורג התארך.
זו ההתארכות שלו, היא קבועה, הוא תקוע שם. ההתארכות הזאת מורכבת משני סוגים של מעוות, מעוות פלסטי ומעוות אלסטי. בהתחלה יש לנו רק מעוות אלסטי. במשך הזמן, המעוות הפלסטי, תנועת ניקיים, המעוות הפלסטי עולה, המעוות האלסטי כתוצאה מזה יורד, מפני שהמעוות הכללי קבוע. הוא קבוע כי כך קבענו, כך בורג אורכו קבוע כל הזמן, שהוא בפנים. אוקיי? עכשיו, אנחנו, מה אנחנו עושים כאן בעצם? על הציר הזה, אני אסתכל על הגרף. זהו ציר הזמן, יום, שבוע, שנה, 10 שנים. וזהו ציר המאמץ, כשהמאמץ סיגמה אפס הוא מאמץ המתיחה. מתחנו את הבורג למאמץ של 100 קילוגרם למילימטר מרובע. כך מתחנו אותו. המאמץ הזה הולך ויורד, מכיוון שהמעוות האלסטי הופך למעוות פלסטי. ולכן המאמץ הולך ויורד. וזה הכסף שיורד כפונקציה של הטמפרטורה. אם הטמפרטורה יותר גבוהה, נקיים יכולים לנוע יותר בקלות, והמאמצים ישתחררו יותר מהר. הרפיית המאמצים תתרחש יותר מהר. ככל שהטמפרטורה יותר גבוהה, ברור לכם אינטואיטיבית, נקיים יכולים לנוע יותר בקלות, העסק הזה ישתחרר הרבה יותר מהר. אם הטמפרטורה יותר נמוכה, במקרה הזה, T1 זה טמפרטורה יותר נמוכה מ-T2, ו-T2 יותר נמוכה מ-T3, אז ככל שהטמפרטורה יותר גבוהה, כסף שחרור המאמץ, הכסף שחרור המאמץ הולך ויורד. זמן הרלקסציה מוגדר כזמן הדרוש בכדי להוריד את המאמץ לאחד חלקי E מערכו ההתחלתי. זוהי הגדרה. אוי. עכשיו סימנתי את זה. ובכן, זהו אחד. אחד חלקי E זה איזשהו מאמץ כאן. אוקיי? בואו נניח שזה אחד חלקי E. אז בטמפרטורה 3, זמן הרלקסציה הוא כזה. בטמפרטורה 2, זמן הרלקסציה הוא כזה. בטמפרטורה 1, זמן הרלקסציה הוא כזה. אוקיי? רואים את הדברים? זהו זמן הרלקסציה. כמה זמן לוקח למאמץ לרדת לאחד חלקי E מערכו התחלתי? מתחתי למאמץ של 100, כמה זמן לוקח לו לרדת לאחד חלקי E מ-100? אוקיי? בטמפרטורה מסוימת זה שעה, טמפרטורה אחרת זה יום, טמפרטורה שלישית זה שנתיים. זהו זמן הרלקסציה. אתם תעשו תרגילים כאלה עם מספרים, תבינו אולי יותר טוב את הקונספט הזה. האם יש שאלות? זה צריך להבין טוב מה קורה כאן. האם יש שאלות? כן. אני לא שומע אותך. מה T3 הוא הכי גדול. זמן הרלקסציה שם הוא הכי קטן. אתה רואה את זה? כן. פחות זמן לוקח כדי לרדת לאחד חלקי E מהגודל הזה. כאן. מאשר זה. כן. אם את מפעילה לחומר מאמץ קבוע, כמו גומיה שסוגרת על קלפים, או כמו בורג שסוגר בין שתי פלטות. המאמץ הזה הולך ומשתחרר. אתן לכם דוגמה מהחיים, טובה מאוד. מגדל אייפל. מי לא ראה את מגדל אייפל? אוקיי, כן, כי מה? מי ראה את מגדל אייפל? אוקיי, אז לכן שאלתי מי לא ראה. אז א', אני ממליץ שבהזדמנות תראו. מגדל אייפל שנבנה בסוף המאה ה-19, לא, הוא לא מרותח, לא היו ריתוחים אז, הוא מחובר כולו במסמרות. אוקיי? מסמרות זה כמו ברגים שנסגרים, אבל במקום בורג, במקום הברגה, דופקים אותם בשני הצדדים. אתם יודעים איך נראית מסמרה? אלה שהיו מגדל האפל, בטח כל הזמן רק הסתכלו על המסמרות, לא, כי זה הדבר הכי מעניין שם מטלורגי. טוב, אז יש שני, חלק מעמוד וחלק מתמיכה של עמוד. בואו נסייר לכם. דוגמה מהחיים. אוקיי, יש עמוד, וכאן יש כזה דבר שתומך מתוך איזשהו מסבך. כל המבנה בנוי מדברים כאלה שם.
אוקיי? והם מחוברים במסמרות. כאן מחוברות כמה מסמרות. כאן. כאן. עכשיו, אם מסתכלים מהצד, אז רואים שני דברים כאלה. ומסמרות שנראות כך. זו המסמרה. מחברים אותה על ידי שמכניסים חלק כזה, ועל החלק השני מרביצים בצד השני, תוך כדי חימומו, מחממים אותו, מרביצים עליו. תארו לכם שעל כל מסמרה עמד מישהו דפק עם פטיש ועיצב אותה לצורה הנכונה. הרבה עבודה. אגב, כשהקימו את מגדל אייפל, חשבו שהוא יהיה רק לתערוכה, בנו אותו כמבנה לתערוכה, והפריזאים אמרו שגועל נפש כזה לא ברא השטן. וכמו הרבה גועלי נפש שלא ברא השטן מתרגלים, והיום זה הפך לסמל מסחרי של פריז, בין היתר הסמלים. אוקיי, אז זו מסמרה עכשיו, המסמרה הזאת כבר עומדת שם הרבה מעל 100 שנה, הייתי אומר 120 שנה בערך, מדלת שלומד, משהו כזה, תבדקו באינטרנט, סדר גודל כזה. אז המסמרות האלה כבר עברו מעבד פלסטי, והן כבר לא מחזיקות כמו שהן החזיקו בהתחלה, כבר לא מתוחות כמו שהן מתחו בהתחלה. אוקיי, למרות שבמסמרה המתיחה כאן לא כל כך ברורה בעצם, כי זה לא בורג שמותחים אותו, אבל ברגים, אם מחברים לברגים, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל במכוניות של ההורים שלכם, היו מדי פעם מחזקים את ראש המנוע. היו הולכים למוסך והיו מחזקים את ראש המנוע, סוגרים את ראש המנוע, לפעמים גם מחליפים את הפאקונג שהיה שם, כן, את החומר הבידוד הזה, מרימים, מנקים, מחליפים, סוגרים מחדש את הברגים, גם לא מתעסקים בשטיות האלה. אבל פעם זה היה תהליך, אני לא יודע אם מישהו מכם מספיק גרשניק במהותו כמוני, כן? אני גרשניק מתוסכל, נהייתי פרופסור בטכניון. אז היו מחזקים את הראש מנוע, כי הברגים היו משתחררים. אוקיי, בסדר. אז זה זמן הרלקסציה, ובזה אנחנו מסיימים את הנושא הזה, ועוברים לנושא הבא. אני רק אציג אותו, ואנחנו כהכנה לשיעור הבא. טוב. רגע, החבר רוצה לשאול, אז אתם מקשיבים. טונגסטן, יש לו בעיה של פריחות. אתה יכול להשתמש בו כתוסף ומוסיפים אותו, אבל יש לו בעיה של פריחות. בנות? הוא פריח, הוא לא משיך מספיק. אז זו הסיבה שאין הרבה סגסגות, או אין כמעט סגסגות על בסיס של טונגסטן. משתמשים בטונגסטן לצרכים אחרים, כשדרושה מתכת כבדה, או כשדרוש כלי חיתוך, אז עושים אותו מטונגסטן קרביד. כן, וידיה, שמעת על וידיה? מקדח, קדחת פעם חור בקיר בטון, אז בקצה שלו יש סימה שעשויה מטונגסטן קרביד. אבל הוא לא... שאלה טובה, אבל הוא לא חומר הנדסי מספיק טוב. כתוסף כן. יש מעט מאוד, אני אמרתי לכם, כשדיברנו על משיכות של חומרים, אמרתי לכם, תזכרו את המשפט הזה. משיכות היא מעלה נדירה. Ductility is a rare commodity. זה לא כל כך פשוט. ולנו זה נראה מובן מאליו שחומרים הם משיכים, מפני שמעט המתכות שמשתמשים בהם הן משיכות, אבל מה עם כל היתר? שלא משתמשים בהם פשוט, רק כתוספות לחומרים אחרים. אוקיי, דיאגרמות פאזות. אנחנו בעצם בזאת סיימנו פחות או יותר עם תכונות מכניות של חומרים,
ועוברים לתכונות פיזיקליות של חומרים. תכונות פיזיקליות שונות. התכונה הראשונה ואחד הדברים החשובים ביותר שעליכם להבין ולצאת מהקורס הזה, היא דיאגרמת הפאזות. ולפני שמתחיל לדבר, אני אתן מספר הגדרות, ואחרי הגדרות האלה אנחנו נסיים את השיעור הזה. ראשית נדבר על מערכת הומוגנית. מערכת הומוגנית זו מערכת של יסודות. אופס. מספר יסודות שהם מעורבבים ביחד ויוצרים סגסוגת. Okay? מערכת. זה יכול להיות כל מערכת כימית. כל שילוב של שני יסודות או יותר נותנים לכם מערכת. אז מה זה מערכת הומוגנית? היא מערכת הומוגנית כשהתכונות שלה שוות בכל מקום. יש לכם גוש חומר שתכונותיו שוות בכל מקום. כאן וכאן וכאן וכאן, התכונות החשמליות והתכונות טרמיות, קיבול חום, הוליכות חום, צבע, מה שאתם רוצים. הכל אותו דבר בכל מקום. זוהי המערכת הומוגנית. ואם התכונות האלה משתנות, אז זה נעשה באיטיות אינסופית. משתנות מקום למקום, נעשה באיטיות אינסופית. מערכת הומוגנית נקראת פאזה, באנגלית פייז. מערכת הומוגנית היא פאזה. לדוגמה, מוצק הוא פאזה, נוזל הוא פאזה, גז פאזה, חומר לא גבישי הוא פאזה, זכוכית למשל, כן? תמיסות, סוכר במים, מלח במים, אלכוהול ואיזה תוסף שעושה אותו טעים. זה כל מערכות הומוגניות. תרכובות שונות, טיטניום אלומיניום, נחושת אלומיניום, כל צירוף של שניים או יותר, בתנאי שהם הומוגנים, שאין בהם שום הבדל בין מקום למקום, זוהי פאזה. מהי מערכת הטרוגנית? זוהי מערכת שמורכבת ממספר מערכות הומוגניות, זאת אומרת, יש בה מספר פאזות, ובין הפאזות האלה יש גבולות. לדוגמה, נוזל ועוד גז. דוגמה אחרת, מים וקרח. קחו גוש קרח, שימו אותו בכוס מים, אז יש שם שתי פאזות, למרות שזה אותו מרכיב. זה מולקולות של H2O. אבל פאזה אחת היא פאזה מוצקה, ותכונותיה שוות בכל הפאזה. פאזה שנייה היא פאזה נוזלית, המים. שתי פאזות שונות, יכולות להיות מאותו חומר. שני סוגי אטומים שם יש, מולקולות של H2O ושתי פאזות. Okay, ויש ביניהם גבול ברור, הגבול בין הקרח למים הוא גבול ברור. אתם יכולים להגיד, הנה אני רואה פאזה אחת, פאזה שנייה. כן? הקרחון שהטביע את הטיטניק, גם היו שתי פאזות. היו מים, היה קרחון. והקפטן לא הבחין בגבול ביניהם, ועל כך הוא נענש. אוקיי. Okay. זה אשר להגדרה הזאת. עכשיו, מה זה מרכיב? מרכיב באנגלית קומפוננט. זוהי מערכת או חומר בעלת ריכוז או הרכב קבוע. זהו מרכיב. זה יכול להיות יסוד, אלומיניום, קובלט, CO2, H2O, כל אלה הם מרכיבים. זה יכול להיות יסוד או איזושהי תרכובת. שיש להם ריכוז, זה הרכב קבוע. H2O יכול להיות מערכת הומוגנית, יכול להיות פאזה, זו פאזה, זו פאזה, זו פאזה, זו פאזה. וזה גם קומפוננט, זה מרכיב. מהי תמיסה? תמיסה היא מערכת הומוגנית שמורכבת לפחות משני מרכיבים שריכוזם נתון לשינוי. נחושת וניקל, אתם יכולים לשנות את הריכוזים, הם ממיסים זה את זה ללא גבול. נחושת מוכנה להכיל 20% אלומיניום, מוכנה להכיל 80% אלומיניום, שפירוש הדבר שאלומיניום מכיל 20% נחושת, בכל הרכב. אוקיי? אם אתם לוקחים כפית מלח ושמים בתוך 2 ליטר של מים, כהכנה לבישול פסטה, אז המלח מתמוסס במים ויוצר מערכת הומוגנית של תמיסה. זוהי תמיסה של מלח במים. האם המים מוכנים להמיס מלח ללא גבול?
לא, יש גבול מסיסות למלח. ראיין ערך ים המלח, שבו הגענו לגבול הזה, ולכן המלח מתגבש לו בגושים, נכון? בגלל שהמים מתאדים והמלח לא, אז הוא מתגבש לגושים של מלח. יש גבול מסיסות. תמיסה, זה לא אומר שאין גבולות למסיסות. בתנאים מסוימים, כפית מלח בשני ליטר מים, זוהי תמיסה הומוגנית. זה הדבר האחרון. ריכוזים, זה מהתיכון. יש ריכוז משקלי, CI נקרא לו, שהוא המשקל של היסוד I, מחולק במשקל סך כל היסודות שבמערכת. זה הריכוז המשקלי. יש ריכוז אטומי, שזה מספר האטומים של היסוד I, חלקי סך הכל מספר האטומים שיש לכם במערכת המסוימת. טוב, אנחנו לא נמשיך, נפסיק בזה, ומהנקודה הזאת נמשיך. אבל לפני שאתם יוצאים, אני רוצה לומר לכם עוד משפט אחד. שבו עוד דקה אחת, תגישו עוד דקה אחת. תראו, זה שאתם באים לשיעור, זה מצוין. זה שאתם עושים את הרגלים, זה מצוין. אתם צריכים ללמוד את החומר בבית. תמצאו זמן, יש לכם את כל הנתונים. יש לכם את ההרצאה באינטרנט. יש לכם את המצגות שאני שולח לכם, אני לא בטוח אם שלחתי את המצגת הזו, לא, אני אשלח אותה, היום מחר תקבלו אותה כבר, וגם את המצגות הבאות, אני אשלח לכם אותם. יש לכם את כל החומר, שבו ותחזרו על החומר, תבררו מה אתם לא מבינים, הדבר הכי טוב שאתם יכולים לעשות זה לשאול חבר או חברה. תדברו בזוגות, בשלישיות, תעשו קומוניקציה, בשקט כמובן, ותלמדו אחד את השני. תבואו מוכנים לשיעור. אמנם אני חוזר על השיעור הקודם, אבל הכוונה היא רק להזכיר לכם מה שאתם צריכים כבר לדעת. אני לא מלמד בפעם השנייה, אני רק חוזר בקיצור על הדברים כדי להזכיר לכם איפה הפסקנו, בסדר? שבו ותלמדו בבית, קחו את הספר של קליסטר, תקראו את הפרק, תיהנו מהדבר הזה, תכינו שאלות, תבואו אליי, אני אוהב שאתם שואלים את השאלות, זה מראה על עניין, זה מראה על כוונה רצינית להבין את החומר. בואו אליהם שאלות, תכינו אותם בבית, דברו ביניכם את החברים. תראו, קורס כזה של מבוא לא תקבלו יותר. לעולם לא תשמעו כזה רוחב של נושאים בנושא של הנדסת חומרים. זו הזדמנות שלכם להבין מה קורה באמת בהנדסת חומרים. זה יהיה המקצוע שלכם. להתראות.